אוי, זובים מזווגים על המושב, אוי. אוי, בתיה, בתיה, כן, זה כיף לי. אוי, ממי, תמשיך, תמשיך. אוי, אבל אתה מכסה לי את העיניים. כן, אני אוהב סדומזו, זה כיף. אוי, ממי, כן, אני נשארת פה על הבגוש. זה מושלם. הכלי שלך טוב. אני יודע, תראי, אני מחזה לך את העיניים, משכיב אותך על הרצפה ודופק אותך מאחור. אוי, ממי, כמה שזה טוב. יהיה לנו תכף ילדים ומשפחה. היי, עד שנייה אני גומר. מה זה הדבר המגיע?